גבירותיי ורבותיי, מכובדיי כולם, לפני פחות משנה זכינו למנות כאן את השייח' מואפק טריף לנשיא בית הדין הדרוזי לערעורים אחרי 20 שנה בהן לא מילא איש את התפקיד, רק תושייה והפתרון נמצא. והנה היום אנחנו ממנים 4 קאדים מד'הב נוספים, תוך שאנו מפקידים בידיכם את האחריות לעשות צדק ואת הזכות לעשות צדק. מכובדיי, ראשי העדה והקאדים המתמנים, הטקס הזה הוא לא רק מילוי חובה, אלא גם הזדמנות גדולה ביותר. הזדמנות להזכיר את חשיבות הברית בין הדרוזים ליהודים, ברית שהחלה עוד בימי מוסא ושועייב, משה ויתרו. הזדמנות להזכיר כי יתרו לא היה רק חותנו של משה ואביה של ציפורה. יתרו היה מי שבחוכמתו הראה למשה כיצד לעבור מנשיאה בלעדית בנטל ההנהגה והשיפוט למערכת הרחבה יותר, החכמה והאפקטיבית יותר. מערכת שמצליחה לשרת את הציבור שזקוק לה, ועבורו היא קיימת. דגם ההנהגה והשיפוט שנבנה מתוך השותפות בין יתרו למשה ודאי עמד ועומד מול עיניכם ועיניהם של מייסדי מדינת ישראל. השותפות הזו, הברית הזו, יקרה לנו מאז ועד היום. עלינו לשמור עליה מכל משמר, לטפח אותה ולבסס אותה. מכובדיי, כמי ששייכים לקבוצה מצומצמת המחזיקה בחוכמת הדת הנסתרת של העדה, אתם מרגישים בכובד המשקל המונח על כתפיכם. משקל שימור הדת והתרבות, אורח החיים, הלב הפועם של העדה. בחיי היום-יום שלכם נטלתם על עצמכם להיות גשר בין המסורת להווה, בין חוכמת העבר לדאגת העתיד. היום, עם מינויכם לקאדי מד'הב, נוספת למשקל הזה גם אחריות גדולה, אחריות לנהוג בכבוד ובכובד ראש בנשים ובגברים המגיעים אליכם ושמים את נפשם לא פחות בכפכם. אין רגישים יותר מענייני המשפחה והבית פנימה. בעלי הדין שיגיעו אליכם יהיו מי שסדקים ושברים נחרצו קירות המרחב הפנימי ביותר של חייהם, מרחב שאמור להיות המוגן והיציב מכולם. הם יגיעו אליכם כי אתם מייצגים את הדין והצדק, אבל הם יזדקקו לא פחות למידת החסד והרחמים שלכם, לרגישות ולחמלה. בבואכם להכריע במקרים הללו, מי ייתן ותשכילו למזג בין שורת הדין לבין רחמיו של האל הרחמן והרחום. אני רוצה בסיום דבריי להודות לך שרת המשפטים ולכלל צוות המקצועי של משרד המשפטים על הטיפול במערכת בתי הדין הדרוזיים. היו ברוכים. כבוד הקאדי מד'הב שייח' עימאד אבו ריש הואיל נא לגשת אל הדוכן להצהיר הצהרת האמונים בעברית ובערבית ולחתום עליה. אני, עימאד אבו ריש, קאדי מד'הב בבית הדין הדתי הדרוזי לערעורים, מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, לשפוט משפט צדק, לא להטות משפט ולא להכיר פנים. כבוד הקאדי מד'הב שייח' אמתיר מועדי הואיל נא לגשת אל הדוכן להצהיר את הצהרת האמונים
בעברית ובערבית ולחתום עליה. אני ענתיר מעדי, קאדי מדהב בבית הדין הדתי הדרוזי לערעורים, מתחייב להצהיר אמונים למדינת ישראל ולחוקיה ולשפוט משפט צדק, לא להטות משפט, לא להכיר פנים. כבוד הקאדי מדהב שייח' נאזם סרחאן הואיל נא לגשת אל הדוכן להצהיר את הצהרת האמונים בעברית ובערבית ולחתום עליה. אני נאזם סרחאן, קאדי מדהב בבית דין דתי דרוזי, מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, לשפוט משפט צדק, לא להטות משפט ולא להכיר פנים. כבוד הקאדי מדהב שייח' אחסאן חלבי הואיל נא לגשת אל הדוכן להצהיר הצהרת האמונים בעברית ובערבית ולחתום עליה. אני אחסאן חלבי, קאדי מדהב בבית דין דתי דרוזי, מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה ולשפוט משפט צדק, לא להטות משפט ולא להכיר פנים.